שלום, ראינו בפעם שעברה שבשאלה הגדולה מי עומד במרכז, האם האדם או אלוהים, העולם המערבי בכללו נוטה להעמיד את האדם במרכז העולם. אבל העולם האסלאמי לא יפנים את הנקודה הזאת, ועד רבה, אצלו הדברים הם בכיוון הפוך, הווה נקרא. העולם האסלאמי לעומת זה איננו שותף להנחות יסוד אלו, ומחזיק בעמדה המסורתית שלפיה אלוהים הוא המרכז המוחלט של הכל, ולאדם נותרה עמדה פריפריאלית של כניעה בפני האלוהות. מתוך כך, הקדמה שמאפיינת את המערב נתפסת על ידו כחשודה. כן? המערב מדבר על קדמה, אבל זה חשוד בעיני האסלאם. כשהמתירנות המתלווה אליה משמשת כראיה לפסילתה. מה יאמר העולם האסלאמי? המתירנות שבעולם המערבי היא הראיה שהעמדה שלהם פסולה. המשטר הדמוקרטי אף הוא נתפס כמאיים על השלמות הדתית. בזירת מאבק שכזו לא נראה במבט ראשון שניתן להגיע לפיוס ולהבנה. כלומר, מי ששם את אלוהים במרכז או מי ששם את האדם במרכז, איך הם יתחברו ביניהם? עם כל זאת, ניתן להפגיש את שתי הציוויליזציות הללו לקראת פיוס, רק אם יתו אוזן קשבת למסר הייחודי של היהדות. הנה, היהדות נותנת פתרון. מה היא מעמידה במרכז? את אלוהים או את האדם? הווה נקרא. לפי המסורת של היהדות, לא אלוהים במרכז וגם לא האדם, כי מדיאלוג ביניהם. שותפותו של האדם בהשלמת מעשה בראשית. אז כך שבעצם המטרה היא הדיאלוג, המפגש. בכך ניטל העוקץ מן הניגוד שציירנו עד כה. קיימת סימפתיה בין הבורא לבריאתו. סימפתיה זו מצויה הן בחיי הפרט והן בחיי הכלל. השותפות בין הבורא לאדם מתרחשת בדורנו. הלכה למעשה, במהלך של שיבת ציון והשבת הנוכחות האלוהית בקרב עמו במדינת ישראל.